תעמוד על השבע, להחליט את זה, אני אקליט על זה. שנייה. מה המצב? בסדר. אנחנו פה בדרום תל אביב, וקוסטה עכשיו תלוי באוויר. קוסטה עכשיו תלוי באוויר, עוד שנייה. תדעי על זה בכל מקרה, אז לא משנה. כן. 5, כן. 4, 3, את רוצה לבוא לראות? 1. או! לא, הוא באוויר. כן. תודה רבה. טוב. מה ככה? איך היה אילת? כן? שתית הרבה? שתית הרבה? באמת? זאת אומרת? וואלה. כדאי לך לצלם מאחורה. לא. לא. תאמת שעכשיו קוסטה ממש רוצה. כן. הוא נראה קצת בשוק, אבל נראה לי שהוא בסדר. הוא פשוט עוד לא התרגל לא יודע. איזה חוויה, whatever. גם אני לא, אבל האמת, אני גם חשבתי שזה נורא הזוי ומוזר, אבל עכשיו שאני רואה את זה בלייב זה לא נראה כזה פסיכי. כן, לא, גם לא בשבילי. אז יאללה, בכיף. בטח שאנחנו רוצים. את גם עובדת היום? וואלה. אז יאללה, טוב, בכיף. כן? טוב, אז תגידי לנו, אתה יודע, לא, סבבה. כן, לא, לא, ברור. לא, אנחנו עוד נלך לאכול אחר כך, זה יהיה בסדר. טוב, יאללה. טוב. זה טוב, אני אוהב את זה. שזוכות, כן. כן. טוב, אז יאללה. ביי.